בינתיים לא צריך, בינתיים בריסקר מסתבך, בינתיים לא צריך, בינתיים בריסקר מסתבך. עכשיו קיליה ג'ונס, ועכשיו נאיביות. קיליה ג'ונס, המרחק הזה לא מסתכל על, על הטבעת בכלל, אבל האיש הזה מסתכל גם מסתכל. בראון נותן לו כדור טיפה אחורה, ובצד השני קיליה ג'ונס הולך לאחד על אחד, נתקע קצת, חנוכי, חמש רצופות. הוא יכול לקלוע, אבל יש לו בעיית קליעה. רואה בטכניקה, הוא ובטל, קליעה זה לא הצד החזק שלהם. חנוכי יש לו טכניקה טובה, ויש לו 8 נקודות רצופות. ויש לו ביטחון היום. אני עוצר את המשחק. אם אני השופט, אני עוצר את המשחק, אבל עכשיו זה כבר מאוחר, וחנוכי תופר עוד אחת. מוריד לחנוכי, 11 נקודות ליותם חנוכי, מחצית ראשונה בינתיים מושלמת שלו. מצוין. מושלמת. ריבאונד באטל, אם יהיו פה נקודות של האורחים, יהיה פה גם פסק זמן. חנוכי מוצא את לשם, חנוכי קובר אותה, ושולח חיוך לספסל של הקבוצה שלו. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל